היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. הרבה מאיתנו חולמים לטוס ולבקר בכל העולם, אבל יש מקומות שהכניסה שלנו אליהם אסורה מעניין. אז בואו נתחיל. מספר 1, האי סנטינל. האם תהיתם פעם שיש אנשים שחיים ללא דברים בסיסיים כמו טלפון או מחשב? אז התשובה היא כן, האי סנטינל הוא אי במפרץ בנגלה. אי טרופי מוקף בשונית אלמוגים. ולמרות שמרחוק הוא נראה כל כך יפה ומזמין, הוא לא. באי תוכלו למצוא שבט אשר תוקף את כל מי שמתקרב אליו. בני השבט שוכנים על האי קרוב ל-60 אלף שנים, ומאמינים שהם צעצועיו של האדם הראשון. מספר 2, חדר 39, קוריאה הצפונית. נכון שהשם של המקום מזכיר סרט אימה, אבל זה לא סיפור של המקום. החדר הזה ממוקם בעיר פיונגיאנג, בתוך בניין מפלגת הפועלים. החדר הוא בעצם ארגון סודי צפון קוריאני. הארגון מעורך בין 50 מיליון דולר למיליארד דולר, ועשוי להיות מעורף בפעולות לא חוקיות, כמו זיוף כספים או מסמכים חשובים, או אפילו ייצור של חומרים מסוכנים ואסורים. מספר 3, אזור 51. אזור 51 הוא שטח צבאי סגור של ארצות הברית. הוא נמצא באזור הדרומי של מדינת נבאדה, ופעיל החל משנת 1950. האזור משמש לפיתוח וניסוי כלי טייס צבאיים סודיים. אבל הרבה אנשים לא מאמינים לטענה זו, ומפתחים תיאוריות חלופיות, כמו ניסוי ופיתוח נשק גרעיני או חקר האב"ם, או אם תרצו צלחת מעופפת, שנלקחה על ידי ממשלת ארצות הברית בתקרית רוזוול. ולמרות הכל כנראה שאף פעם גם לא נדע, כי הכניסה לשטח וגם לאזור האווירי שלו מוגבלת. מספר 4, כספת הזרעים הגלובלית של סוואלברד. חשבתם פעם מה היה קורה אם כתוצאה של מלחמה או מזג אוויר קיצוני לא היו נשארים בעולם משאבים טבעיים? והיה מתחיל רעב עולמי. בדיוק בשביל זה קיימת כספת הזרעים. הכספת היא מבנה תת-קרקעי השומר על מגוון עצום של זרעים מכל מיני סוגים ומכל המקומות בכדור הארץ. כך שאם בצורה כלשהי נגיע למצב של רעב עולמי, הזרעים יספיקו כדי לגדל ולספק אוכל מזין לאוכלוסיית כדור הארץ. מספר 5. הייתם רוצים להיות חלק ממועדון סודי? או לאכול במסעדה שהכניסה אליה מותרת רק לחברי המועדון הזה? זאת לא הבעיה אם יש לכם בערך 35 אלף דולר מיותרים בכיס. מועדון 33 הוא בעצם מועדון חברים אקסקלוזיבי הממוקם בכיכר ניו אורליאנס בפארק שעשועים דיסנלנד. זהו סוג של מתקן סודי שלא מופיע במפות או בתיאורים של הפארק. המועדון נמצא ברחוב רויאל 33, מכאן בעצם השם מועדון 33. שם תמצאו מסעדה יוקרתית שהיא בעצם המקום היחידי בפארק שיש בו משקאות אלכוהול. מקווה שהיה לכם מעניין, שימו לייקים ותירשמו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!